אדון האופל יצור מפחיד להפליא, ממבט אחד ממנו לא תוכל להבריא. בניינים וארמונות הוא רומס בדרך, לדבר איתו זה שווה הרבה ערך. הוא שמן והוא מפחיד, אין לך למה להיות גיבור, כי הוא ענק כמוחו שחור. אוי, אדון האופל הוא יצור מפחיד, הוא מהיר וגדול כמו אסטרואיד. כל דבר שהוא רואה מיד משמיד, והוא נמצא בכל מקום אפילו במדריד. אדון האופל לובש חלוק ארוך, אם לא תיזהר עליך הוא ידרוך. אבל יותר גרוע זה שהוא יחפור לך, כל ילד שרואה אותו דופק מיד צורך. הוא שואב ממך את כל השמחה, אסונות טבע קורים כשהוא דופק ניחה. אוי, אדון האופל הוא יצור מפחיד, הוא מהיר וגדול כמו אסטרואיד. כל דבר שהוא רואה מיד משמיד, והוא נמצא בכל מקום אפילו במדריד. מלטעות הזעם ואדון האופל הם חברים טובים, ביחד הם אוכלים ילדים מאוד קטנים. אין דבר שלא ישטפו אחד את השני, כשהוא מסתכל עליי זה נהיה מאוד מיני. אוי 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 אוי, איי איי איי. הוא מהיר וגדול כמו אסטרואיד, כל דבר שהוא רואה מיד משמיד, והוא נמצא בכל מקום אפילו במדריד. מלטעות הזעם ואדון האופל הם חברים טובים, ביחד הם אוכלים ילדים מאוד קטנים. אין דבר שלא ישטפו אחד את השני, כשהוא מסתכל עליי זה נהיה מאוד מיני. אוי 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 אוי, איי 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 איי. יצור מפחיד, הוא מהיר וגדול כמו אסטרואיד. כל דבר שהוא רואה מיד משמיד, והוא נמצא בכל מקום אפילו במדריד. אוי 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 אוי, איי איי איי.